יותר לך דרך יום. הייתי פרפר שהוא אי עשייה, שהוא אי קבע, שהוא מלכות. הלוך הלכו שנותיי הרכות לבקש מתיקות ופגעו בשורשי הים. הוי, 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 אבי ואמי בוכים על החוף. למה הבכי? למה ההיא? הלא קרקע הים מרכבה לאלוהים. קשה לי להרגיש ילדה שלה, אבל היא שייכת לילדות שלי, וכן, מבחינת הבדל הגילים, אז היא יכלה להיות אמא שלי, אבל אני לא יכולה לראות אותה כאמא. אבל בטח שהיא חלק כזה מהחיים שלי, שזה משהו כמו משפחה. הבאתי אליה יום אחד את יונה, את יונה אל זלדה, ויונה רצתה לשמוע שירים של זלדה. וזלדה, היא הייתה כותבת אותם בעל פה, אז היא הייתה גם זוכרת אותם בעל פה. זלדה אמרה שירים, ויונה אמרה, מה זה? למה הדברים האלו מתגלגלים ככה? צריך לאסוף אותם, להדפיס אותם ולשים בקופסה. יונה הייתה לה מכונת כתיבה עתיקה שהיא מאוד אהבה, והיא שלחה את המשורר דני סילק לקחת את המכונה שלה ולהביא לזלדה שאני אשב ואדפיס שם. עד שיונה אמרה את זה לא חשבתי בצורה מעשית כזו להוציא ספר. זה היה הדחף באמת. מתי הרסו את הבית הזה? כן, הוא מת לפני 3 ימים. כן. במוצאי שבת הייתה הלוויה. אני לא ידעתי שזה דני. דני סילק זה משורר. זהו שסחב את המכונת כתיבה של יונה כדי להדפיס עליה את השירים של זלדה. וכשכתבתי על זה, אז כתבתי שדניס נבחר להיות הסבל של השירה. וזה כל כך מצא חן בעיני דניס, שהוא אמר שהוא רוצה שאת זה יחרטו על הקבר שלו, על המצבה שלו, שהוא הסבל של השירה. עמדתי בירושלים התלויה על ענן, בבית הקברות, עם אנשים בוכים, עץ עקום, הרים מטושטשים ומגדל. הלא אינכם דיבר אלינו המוות, הלא עינך הוא פנה אליי, עינך הוא פנה אליי. אין יודעת ידידה, איך היא קראה לי בשיר, ידידה צעירה, נחפזת אל יופי. אז זה גם אל היופי של השירה. ומילדות, ולפני שהיא מתה, היא אמרה שאת ילדה שלי בעצם, ככה. אז היא אמרה, את ילדה שלי, אולי אמרה בעצם, ואולי לא, אני לא יכולה כבר... זה כבר התרחק קצת. עמדתי בתוך ירושלים המשובצת בשמש, המחייכת כמו קלה
בשדה על יד עשב דק וירוק. מדוע פחדת ממני אתמול בגשם, דיבר אליי המוות. הלא אני אחיך, השקט והגדול. אני רוצה להתחיל בזה שאני מאוד מתגעגעת לזלדה. יום אחד, די מהר, כשהתחלתי לעבוד ברדיו, הבנתי שקול של אומן לא מוחקים. רצון שיקור, מסוכסך, שותה דם, שקפה את עצמו על מזלות, על סוד עולם, ילהט בלב דורי. חבל לי באמת שלא צילמתי אותה בסרט, כמו שצילמתי את יונה, כי יונה ככה הייתה איזה דמות כזו, וזלדה נתנה לי את הכסף לקנות סרטונים כאלה של 8 מילימטר. אישה פשוטה, ביתית, רפה, בדור אז, דור אלימות. לצעוד ברחוב מוצל, מהרהרת עד עד, לטעום את סין באפרסק מבוסם. אני גם, יש לי השקט של ההיבדלות, כי אני לא שייכת. אז במידה מסוימת זה קצת כמו לגור בסין, אז זה משהו קרוב מאוד ורחוק מאוד. נשאר ממש כמו שהיה. זאת הייתה החצר השנייה, וזאת הייתה החצר שלנו. אני אפילו כתבתי פעם מחזה לילדים, החצר שלנו והחצר השנייה. והחצר השנייה נשארה בדיוק כמו שהייתה. וזהו, מכאן זלדה הייתה מופיעה אלינו. זה החצר של זלדה, מכאן. זאת אימא שלי. הדבר הקדום ביותר שאני זוכרת, שזלדה יושבת עם אימא שלי ומדברת, ואני מתרוצצת מסביב, ואני שומעת את אימא אומרת לה, לפעמים יש לי פה זמן להקדיש לילדה, ולפעמים כל כך אין לי זמן להקדיש לה. אני זוכרת שהיא הייתה מספרת מאגדות. באמת יש תמונה שנתתי לה בפורים. באתי להראות לה את התחפושת, שהיא בעצמה נסיכה מאגדות, כתבתי לה דברים כאלה. לאיזה נסיכה, אמא שלי סידרה לי איזה תלבושת. מה לבש? איזושהי סמלה, אני חושבת שהיה קרינולינה אפילו. ומשהו עם איזה כובע כזה שעליו היה צעיף של תחרים, משהו מין דבר כזה. והלכת להראות לה? כן. וגם נתתי לה תמונה, כי זה היה כאילו הדבר שהיא מאוד התחייתה בו, אגדות. אז לא הכרתי אותך, כי עברו שנים כבר מאז שהיא עברה איזה 20 שנה. שאלה, מה זה אתם מצלמים? אמרתי לה שכאן הייתה זלדה גרה. אז היא אמרה, היא הייתה אישה חשובה. וזה בדיוק ביטוי של זלדה, זה היה לי נעים לשמוע.
על אדם בעל ערך רוחני, היא הייתה אומרת שהוא אדם חשוב. כי כמובן שחשיבות של מעמד חברתי הייתה בעיניה כקליפת השום. לא, חג שמח. חג שמח. חג שמח. אני פעם גרתי בבית הזה לפני הרבה שנים. איפה? כאן, בקומה הראשונה, באמצע. טוב להכיר אחד השני. מה? טוב להכיר אחד השני. כן. כל טוב לך וחג שמח. שלום, שלום. שלום, שלום. שלום לכל כלל ישראל. פתאום אני רואה בשבת איש אחד על אופניים יורד ככה מכיכר השבת ועל כתף שלו חתול ג'ינג'י והוא נוסע אל מאה שערים. חשבתי שהוא לא יצא חי, אבל אנשים היו כל כך חמומים שהם לא עשו לו כלום מרוב קדמה. אולי גם אני אחת כזאת עם חתול ג'ינג'י על כתפיים. ילדים. בטח, ילדים. פעם היא אמרה לי שבגיל 20 היא פתאום כתבה שיר הכרה. מה פתאום בגיל 20? היא חושבת שהיא נענשה על זה. ישן לו גרעין שנת הבנים, ושעריו שגילף העליון נעולים, נעולים, נעולים. אז מוזר שהיא לא כותבת על זה, היא כותבת על זה בכל מיני דרכים. השיר הזה, ישן לו גרעין, הוא בפירוש על זה. ישן לו גרעין. דיברנו על זה שבלילה היא הייתה חושבת על השירים. בעצם מחברת אותם בלילה. ואז בבוקר היא הייתה אומרת לך ואתה היית כותבת? זה לא היה קבוע במסמרות, לפעמים בבוקר, לפעמים אחרי כמה ימים. ולפעמים הייתה כותבת את זה בעצמה. ושערה היא רצתה לאמץ ילד מרעידת האדמה באגדיר. הייתה רעידת אדמה גדולה באגדיר במרוקו. רצתה לאמץ ילד. במכונות החדשות זה כל כך מהיר שאין זמן לנוע. המכונות כל כך מהירות שאת כל הזמן צריכה להכניס נייר. נעולים, נעולים, נעולים. חיים לא רצה לאמץ ילד. כי היא מאוד רצתה לאמץ. ואני אלחש, תן לי לבכות בהיכל, לבכות בכל, לבכות אדמות, זה בלי שינוי. ואני אלחש. כי השיר הזה הוא באמת, הוא שיר על, על ה, אני חושבת באיזשהו אופן, על הרצון שלה להמשך לילדים. קודם כאילו השערים נעולים, ופתאום יוצא גבעול ירק רק מתוכו. אז זה חיים חדשים מתהווים בגרעין. גבעול רק על שירים שהם כמו בני אדם,
שיש להם ימים טובים ורעים. בסדר, אבל פה זה צריך להיות ברווח שווה. אני תמיד אמצא איזושהי שנייה. זה דבר נורא, עם הגהות אין סוף ואין גבול לעניין הזה. כי מאוד קשה למילה לצאת לאוויר העולם. וכנראה שזה קשה כמו קריאת ים סוף. כן, הרבה יותר טוב. ישן לו גרעין שנת אבנים, ושעריו שגילף העליון, נעולים, נעולים, נעולים. ואני אלחש, תן לי לבכות בהיכל, לבכות בקול, לבכות אדמית. אבל היחס שלה למוות השתנה מאוד. כשהיא הייתה צעירה, היה לה ממש פלירט עם המוות. שכשהם הגיעו לארץ, היה נורא קשה. אחרי זמן קצר מאוד. מי הגיע? עם אמא ועם אבא וסבא. וממש תוך זמן קצר אבא וסבא מתו. כיוון שלא היה בן, אז היא אמרה קדיש, היא הייתה כל בוקר הולכת להגיד קדיש. אבל המנורה מלמטה, אז היא עושה לו כאלו. חוץ מזה, ממש, זה עם זורקי ארבע צילמתי שהיא חותכת ראשים, נורא. והוא היה כזה גבוה שהוא באמת כבר לא הצליח. כמה שאני כיוונתי, הוא לא נכנס לתוך התמונה. הוא הייתה לו איזה אהבת חיים כזו, בלתי אמצעית. גם לשחות הוא לימד אותה, למשל. קולנוע הוא נורא אהב. זה כבר סיפרתי לך את הסיפור. קולנוע, אני חושבת לראות את מה שהיא לא יכולה לנסוע בעצמה או לצאת, אז לראות את זה כמו שהיא הלכה לגן חיות, כאילו במקום לטור כל מיני ארצות, אז גם קולנוע ככה. עניין של חלומות, געגועים, כל הדברים שעושים שירה, זה מה שעושה קולנוע. אני הכי אוהבת כשהיא מחייכת ואפילו צוחקת קצת. אני נורא אוהבת את הצחוק שלה, וזה נדמה לי שהצחוק הכי רחב שלה הוא בקטע שנגמר, ולא נורא, זה לא נורא להיות קבצן. כזה שמשיח בן יוסף כשהוא יבוא אז הוא יהיה בבגדי קבצן וכולו פצעים וזה המשיח. לא, כל קבצן זה איזה גלגול של חיים, לפני זה אולי היה לא קבצן, אחר כך קבצן, וזה לא, זה לא נורא להיות קבצן. שימו למורך ואלו כשהיא הלכה עם אמא שלה,
בשוק, הלכה לקנות איזה בר מתיקה, והם בקשו שם, היו הרבה קטעים וגדמים אחרי מלחמת, או בזמן מלחמת העולם הראשונה. וישב שם קבצן קטע והילל, ואנשים להגו לו, והבשבילה זוועה כזאת, ובית לה משהו, זה היה איזה זעזוע איום ונורא. לפני המשיח האמיתי בן דוד יבוא משיח בן יוסף, והוא יבוא כקפצן וישב בין הקפצנים. זאת אומרת שכל קפצן אולי זה המשיח. למה לא התחתן? אני חושבת שאף פעם לא רציתי במיוחד להתחתן. רציתי ילדים, כן. אני זוכרת שכתבתי משהו אפילו, שאני אדהר לערבות שוממות, ושאני לא רוצה להיות עקרת בית וכל מיני דברים כאלו. לא, נישואים ממש זה לא דבר שמשך אותי. אבל אני אהבתי אנשים. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואמו. נסעה לטיול עם בית ספר למושבות יהודה ברכבת, והיא אמרה לחברה שלה שהייתה רוצה לזרוק מכתב ושאנשים ימצאו ויקראו את זה. לכל איש יש שם שנתנו לו הערים. השיר הזה אני לא כל כך אהבתי אותו. הייתה לנו ידידה שהיא מתה כבר, נינה קספי, שהיא ממש הצילה, הוא היה בן הרמה של כל מיני, לא כל כך, והיא הרימה אותו. יש שם שנתנו לו חטאם, ונתנה לו כמיהתו. אני לפעמים חושבת שמזה באה המחלה שלה, המחלה שלה בסוף. היא הייתה פשוט נחלט בצורה, אי אפשר היה. הייתה שומעת שאיזה מישהו רחוק שם מת או נחלה או משהו, הייתה נעשית חולה. אני חושבת שאולי עכשיו היא אבל בטח אחרת מאשר כשהיא הייתה חיה. היא הייתה שמחה פשוט שהייתי חושבת עליה וזוכרת אותה. הוי אבי והוי קיץ, זכרו אותי כאשר לא יהיה כאן. אהבתי אתכם כמו שאוהבים אנשים קרובים. לכל איש יש שם שנתנו לו שונאיו ונתנה לו אהבתו. משונה להיות אישה פשוטה, ביתית, רפה, בדור אז, דור אלימות. להיות בישנית, לאה, בדור קר, בדור אנשי ממכר, אשר לא כסיל וחימה וירח, פנסי פרסום, תווי פז, סמלי צבא. לצעוד ברחוב מוצל, מהרהרת, אט אט, לטעום את סין באפרסק מבוסם, להביט על פריס בקולנוע קר כשהם טסים סביב העולם. כשהם פורחים בחלל, להיות בין כובשים ונכבשים, כשכל יצור נחלם, נפחד, בודד. משונה ליבול למול אבי איבה, כשהלב נמשך לשי עולמות.
Mm-hmm.